שלום חברים, היום נלמד חיסור מספרים דו-ספרתיים ומעלה. הכוונה לתלת ספרתיים וכן הלאה וכן הלאה. שימו לב שהשיטה שונה ממה שנלמד בבתי הספר, השיטה שבמידת הצורך מלווים מהספרה שליד 1. אז פתיח מהיר ומתחילים. אז שימו לב, השיטה שלי אני קורא שיטת הקופאית. נראה בדוגמה הבאה. אם קניתי משחק שעולה 27 שקלים, ושילמתי בשטר של 50 שקלים, כמה עודף אקבל? אני קורא לזה שיטת הקופאית, כי ככה ראיתי קופאית מחזירה לי עודף. אז שימו לב, 50 פחות 27, שזהו התרגיל למעשה שעליי לחשב. אני רושם בצד שמאל את המספר הקטן יותר, 27, ובצד ימין את המספר הגדול. ואני עכשיו מחשב איך אני אגיע מ-27 עד ל-50. שיטת הקופאית עוזרת לנו, כי אנחנו עושים זאת בשלבים. מ-27 עד ל-30. זו העשירייה הקרובה ביותר. עליי להגיע בפלוס 3. מ-30 עד ל-50 עליי לעשות פלוס 20. מה שבסופו של דבר עליי לעשות זה לחבר את ההפרשים 3 ועוד 20. כלומר, 50 פחות 27, התוצאה תהיה 23 שקלים. בואו נראה תרגיל נוסף. אז שימו לב, 74 פחות 26. לפי שיטת הקופאית, אני אתחיל מ-26 ועלה מעלה עד 74. אז העשירייה הכי קרובה ל-26 היא 30. מ-26 עד 30 אנחנו עושים 4 צעדים. מ-30 עד ל-70, שזה העשירייה הכי קרובה ל-74, עלינו לעשות עוד 40 צעדים. ומ-70 עד 74, 4 נוספים. כעת עליי לחבר בין כל הצעדים 4 פלוס 40 פלוס 4 נוספים, אקבל שהתשובה היא 48. התרגיל הזה קצת יותר גדול, אבל השיטה היא אותה השיטה. אז בואו נראה, 365 פחות 223. כמובן שאנו נתחיל מ-223 ונעלה מעלה. אז מ-223 נגיע לעשירייה הקרובה שהיא 230. מפה אנחנו נוסיף 7 צעדים. מ-230 עד 300 נגיד. אנחנו עושים קפיצה של פלוס 70. מ-300 עד 365 זה כבר קל לנו לראות שזה 65. כעת עליי לסכום את כל הקפיצות. 7 ועוד 70 ועוד 65 זה יצא לי 142. וזהו הפתרון. התחלתי את הסרטון בשאלה מילולית, ולכן נסיים באחת נוספת. אתם תעזרו לי כאן. היו לי 530 גולות. נתתי לחבר 255 גולות. כמה גולות נשארו לי? אז בואו נראה אם תצליחו לפתור בעצמכם. אז בואו נראה באילו צעדים אנחנו נעלה. מ-255 עד לעשירייה הקרובה, ל-260, אנחנו נעשה פה 5 צעדים. מ-260 עד 500. למי שזה קשה, אפשר להגיע גם ל-300. מ-260 ל-300, אנחנו נעשה קפיצה של 40. כמובן שגודל הקפיצות יקבעו לפי היכולת שלכם לחשב. מ-300 עד 500, קפיצה נוספת של 200, ומ-500 ל-530, אנחנו נעשה 30 נוספים. ולכן, אם התרגיל הוא 530 פחות 255, אנחנו נראה ש5 ועוד 40, שזה 45, ועוד 200 ו-245, ועוד 30,
זה 275. אז 275 גולות נשארו לי בסופו של דבר. אוקיי חברים, אז הסרטון הזה לימד אותנו שיטה נוספת מעבר לנלמד בבתי הספר, לחיסור מספרים גדולים. מקווה שעזרתי לכם מאוד. שיהיה לכם אחלה יום.